יש דברים שפשוט אי אפשר להתמודד איתם לבד, במיוחד כלכלית. לכן משלמים סכום סמלי חודשי לביטוח, כדי שבמקרה של מחלה, תאונה, גניבה או נזק גדול, לא נצטרך לשלם לבד סכומים של עשרות או לפעמים מאות אלפי שקלים. לפני שאתם חושבים לעצמכם, זו הוצאה מיותרת, מה כבר יקרה? תזכרו שיש מצבים שלא תמיד בשליטתנו, במיוחד בתחילת החיים העצמאיים. לא כל הביטוחים הם חובה, אבל יש כאלה שהם בהחלט מומלצים. לדוגמה, ביטוח בריאות שמעניק כיסויים לטיפולים, ניתוחים או פיצוי במקרה של פציעה או מחלה. ביטוח חיים שמיועד בעיקר למי שמפרנס משפחה, ומבטיח להם גב כלכלי במקרה של מוות או אובדן של כושר עבודה. ביטוח רכב חובה שמכסה נזקי גוף ואסור לנהוג בלעדיו, וביטוח צד ג' או מקיף מכסה נזק לרכוש. ביטוח תכולת דירה שמגן על הרהיטים והחפצים במקרה של שריפה או גניבה, וביטוח נסיעות לחו"ל שמכסה הוצאות רפואיות ואירועים שלא צפויים בחו"ל. אם אתם צריכים עזרה נוספת, תוכלו ליצור קשר עם תוכניות ההכוון, או להיעזר בסוכן ביטוח אישי בתשלום נוסף. בסוף השאלה היא לא אם יקרה משהו, אלא אם נהיה מוכנים אליו. ובחירה נכונה בביטוח נותנת שקט נפשי ויציבות כלכלית להמשך הדרך.